שלום, מה נשמע? איזה כיף! החלטתם ללמוד עברית. נעים מאוד, אני שירה, המורה שלכם. לא הבנתם מה שאמרתי עד עכשיו? הכל בסדר. בקרוב תתחילו להבין. אנחנו בבית ספר רוזן מאמינים שהכי טוב ללמוד עברית בעברית. השיטה הזאת הוכיחה את עצמה עם מיליוני תלמידים שלמדו להשתמש בשפה באופן מעשי. אתם תראו, כבר בשיעור הראשון תדברו עברית. אני אלמד אתכם עברית בסרטונים קצרים, ברורים וכיפים, עם תרגילים והסברים. בכל שיעור תלמדו משהו חדש. עוד שלב בדרך לרכישת השפה. והכל בקצב שלכם. והכי חשוב, לדבר. לא רק להקשיב או לקרוא, לדבר בקול. יש לכם שאלה? אתם רוצים לתרגל שיחה בעברית? אתם לא לבד. תוכלו להצטרף לכיתות התרגול שלנו, להיפגש עם מורה ועם עוד תלמידים כמוכם, בזמן אמיתי, לדבר, להקשיב ולהתקדם בעברית. אז מה תדעו בסוף הקורס? לקרוא ולכתוב בעברית מימין לשמאל, בדפוס ובכתב, ולשלב את העברית בחיים שלכם, ולהכיר את התרבות הישראלית. תוכלו להציג את עצמכם, לספור, לומר מה השעה, להזמין קפה בבית קפה, ואפילו לחגוג יום הולדת בעברית. וטיפ קטן, אל תשכחו לאכול לפני השיעור. אנחנו הולכים לדבר על אוכל, הרבה אוכל. אחרי כ-20 שנה של הוראת עברית בבית ספר רוזן, אני מבטיחה לכם שתגלו שלימוד עברית הוא חוויה קסומה ומרגשת, וזה הרבה יותר קל ממה שחשבתם. אם אתם רוצים לדבר עברית עם החברים והמשפחה בישראל, לעבוד עם ישראלים, להתכונן ללימודים בארץ, או פשוט להסתדר יותר טוב כשאתם בישראל, זאת ההתחלה. כאן תלמדו את היסודות של העברית, ואחר כך השמיים הם הגבול. דבר אחרון, כדי לעזור לכם להשיג את המטרות שלכם בעברית, הכנתי לכם מסמך עם הסברים מפורטים לגבי התוכנית, ועם מפתחות להצלחה. להתראות בקרוב!